אופקים, עיר פיתוח במרכז הנגב. לפני 3 שנים הוזמן המכון לייעוץ ארגוני בתק"ם לסייע לבית הספר לפתח פרויקט חינוכי. הצוות החינוכי בבית הספר הבחן קבוצת תלמידים בחטיבה העליונה כבעלי יכולת למידה אך עם הישגים נמוכים. עידו בזק וצ'י גלעד מהמכון פיתחו והנחו במשך 3 שנים פרויקט ייחודי לפיתוח יכולת ומוטיבציה ללמידה. מנהלת חדשה שנכנסה לבית הספר, הגברת בוריה אליעז, רתמה את הצוות החינוכי למאמץ והתמודדות עם בעיית המוטיבציה הנמוכה ללמידה. במשך 3 שנים הושקע מאמץ רב בבית הספר, אשר יצא פריצת דרך חינוכית מרשימה. הרגשנו שזה לא מספיק לתת להם עוד שיעורים במתמטיקה, יותר שיעורי מתמטיקה ויותר תגבור בשיעורי אנגלית ויותר שעות מערכת, אלא חסר איזשהו חיזוק נפשי, איזשהו משהו שייתן להם מוטיבציה והנאה יותר רצינית, שיגרום להם לרצות ללמוד. היו פעילויות של המנחים עם התלמידים עצמם, והתלמידים נפתחו כלפי המנחים, השתחררו מלחצים, ואנחנו מרגישים טעם של עוד בפעילויות האלה. הרקע לכניסת פרויקט מוטיבציה במקיף הכללי הוא תוצאה של בחינת המצב של יחסי מורים, תלמידים והורים. הערכה שלנו דיברה על כך המוטיבציה הנמוכה נובעת מהערכה לא נכונה של כל אחד מהגורמים האלה, גם את עצמם וכל אחד את השני. אני מאמין ביכולת של כל אחד ואחד. אני חושב שבינתיים כבר למדתם את זה. אני נותן לכולכם להרגיש את מה שבאמת שכל אחד מכם חשוב לי, ואני מבחינתי עושה את המקסימום כדי שהוא יצליח, כי אני גם מאמין שהוא יכול להצליח. אנחנו יכולים לשנות הרבה. אנחנו ביחד. השאלה, אני פה ממש רוצה להשקיע. מוכן להשקיע, מוכן לקחת אחריות ולהצליח. כמה מכם מוכנים? כן. נו, בהתלהבות, תראו לי מי. כן, כולם. אוקיי. הוא נתן לנו את תשומת לב שאנחנו חיפשנו, והוא פתר לנו בעיות כמו שצריך, יישב אותם אחד על אחד, ונתן לנו את הביטחון שהנה, אם אתה פונה אליו, אז אתה מסודר. יגאל היה מתייחס ממש כמו אח, כמו אבא, כמו שדבר כזה חדש בשבילנו. קשה, אף פעם לא היה לנו דבר כזה. החבר'ה האלה הרגשתי כמו אבא שלהם. פשוט כך, עם כל אחד עם המורכבות שלו, עם כל הדברים שלו, ואיך לעזור לכל אחד. זה היה פשוט כיף. כשמתקרבים אליהם, שהם מרגישים שהם יכולים לבטוח במישהו, אז הם גם נפתחים והם גם נותנים לעזור להם. איזה פעילויות התבצעו עם הכיתה ואיך זה השפיע עליהם? נבנתה תוכנית של איך לעזור לכיתה להצליח בבחינות הבגרות, כי זו המטרה הכללית. והתאימו את הלימודים אל החבר'ה. נערכו שיחות והתאמה של פעולות לגבי כל המורים שהם למדים אותם. וזהו, אני חושב שהדברים האלה תרמו להצלחה שלהם בסוף. אנחנו ראינו שבשליש ראשון, שני ושלישי כל הזמן הייתה השתפרות אצל כל הכיתה, אצל כולם. היו גם תעודות הצטיינות אפילו, דבר שלא היה לפני כן. זה פשוט, זה מורה שהחזיק אותנו חזק, תפס אותנו קצר. הוא ממש היה עוזר לנו בכל דבר, כל בעיה אישית של בן אדם, אפילו מחוץ לתחום הלימודים. הוא היה מדבר איתנו בהפסקות, תופס כל אחד עם שיחה קצרה מדי פעם. הוא היה עוזר לכל אחד. הרגשתי שדוחפים אותי, יש את החשק הזה ללמוד. הרגשתי שתמיד יש מישהו שרוצה שאני אלמד. ולמדתי טוב, אין מה להגיד. נתן לי המון, אי אפשר לדבר. במילה אחת אי אפשר, הוא בקיצור, מחנך 10. החבר'ה האלה שאנחנו מדברים עליהם בבית ספר אחר היו כנראה במסלול גמר. ואנחנו כבר יודעים משנה שעברה, י"ב של השנה, שהם הצליחו בחינות הבגרות יפה מאוד. חבר'ה שהיו אמורים להיות בגמר, בכלל לא לעשות בגרות. אז זה כבר רווח נקי של בית הספר.
ילד שצריך לקבל תמיכה נוספת, הוא מקבל ורואה נכונות מלאה מצידי, אני נותן לו גם תמיכה בבית בצורה בחינם. ברגע שהוא רואה חיקוי, הוא רואה בעצם דוגמה כזאת בנושא שבעצם רוצים לבוא לקראתו בלי שום ספק מבחינתו, וזאת הוא רואה, אז בהחלט שהוא גם תורם הרבה, וזה מרים את מעלה את הרצון שלו ואת המוטיבציה שלו והביטחון העצמי שלו בעצם בעצמו, ובהחלט זה גם עונה על הציפיות. חשבנו שיש צורך לטפל באוכלוסיות תלמידים שהמוטיבציה לגבי למידה אצלם ראויה לתיקון ולעידוד, ובדרך הזאת גם לשלב את המורים שהרגישו שקשה מאוד עם האוכלוסייה הזאת להוביל אותם להצלחות משמעותיות, לקדם גם את המורים בקטע הזה של המוטיבציה, כאשר הם יאמינו ביכולתם להוביל קבוצות ילדים שכאלה להצלחה, ויאמינו בתלמידים שהם מסוגלים להיות מובלים להצלחה יותר גדולה ממה שהם היו בעבר. מגיע הרגע החשוב, מבחן הבגרות. כולם נרגשים, התלמידים ולא פחות, המורים וההנהלה. היום הגיעו לקו הגמר כ8-9 אנשים, תלמידים מפרויקט. מהפרויקט. אתה רואה את זה כהישג? זה הישג מאוד גדול. אם תשפוט את זה יחסית לכלום, זה הישג גדול. מה שאנחנו מקבלים מעבר להצלחות הלימודיות, גם בעצם אמון עצמי וביטחון עצמי, שיאפשר להם אחרי הצבא אולי גם לפתח אותו בזמן הצבא, והם בעצם אחרי זה גם יכולים לגשת, ואני בטוח שהם חלקם ייגש ויצליח בלימודים מתקדמים יותר. בתחילת הדרך הדברים נראו רחוקים מאוד מאיתנו, ואפילו בלתי מושגים. במסגרת השנתיים האלה, אותם תלמידים הפיקו מעצמם אולי 100% עד 150% יותר ממה שהפיקו בעבר. זה עיקר ההצלחה. אני מדבר על ילדים שהם על הגדר, כאלה שלא היה מי שידחף אותם, כאלה שלא היה מי שילווה אותם, כאלה שגם המורים ראו בהם כאוכלוסייה שחבל להשקיע בהם. ואנחנו מצליחים להוביל אותם לבגרות כמעט מלאה, ולפעמים מלאה. זאת עיקר ההצלחה, בזאת נמדדת ההצלחה של הפרויקט הזה. בית ספר למד להתארגן אחרת. היה צוות היגוי, הייתה יותר חשיבה על כל דבר, הכרחנו את עצמנו בפגישות מאוד מסודרות עם המנחים, לעבוד בצורה מסודרת, לראות מה הבעיות, לראות איך אנחנו מריצים דברים. לא להשלים עם מצבים של עבר, תמיד להיות עם יד על הדופק לגבי אוכלוסיית התלמידים שאתה עומד מולה, ולמצוא את הדרכים המשותפות בתוך צוות בית הספר ועם עזרה מבחוץ, כיצד אפשר לעודד אותם, ובאשר אנחנו מעודדים אותם בעצם אנחנו מוצאים את עצמנו מעודדים בכך. בהתחלה באמת ראינו את הפרויקט כצורך שלנו לעזור לתלמידים, והדבר הזה נשאר, אבל בעצם ראינו שאנחנו צריכים את אותו פרויקט גם לגבי עצמנו, זאת אומרת זה הגדלת המוטיבציה גם למורים. בתשמ"ט מספר התלמידים שהיו זכאים לבגרות במקיף הכללי עמד על 12 תלמידים מתוך כ-50 בוגרים. בתשנ"ג מספר התלמידים שזכאים לתעודת בגרות מלאה עם יחידות מוגברות עומד על 34 מתוך 36 שניגשו. זאת אומרת, זה הישג חסר תקדים בכל קנה מידה, ובנוסף האוכלוסייה היעד שטופלה על ידי התוכנית המסוימת הזאת שאני כל כך מחבב אותה ואוהב אותה, זה שאנחנו הבאנו עוד 35 תלמידים כאלה לגשת בכלל לבחינות בגרות. העובדה שבית הספר היום עומד על 600 ומשהו תלמידים ולא על 420 בשנת תשמ"ט, זה שוב מצביע על המגמות. הצוות שעבד עם בית הספר, עידו וצ'יק
שליוו את הפרויקט הזה באמונה שלמה. הגישה שלהם, המוטיבציה האדירה שאיתה הם באו, כדי להוכיח, כדי להראות שהדברים אפשריים בכל רמה, בכל מסגרת, עשתה טוב על הלב לכולם, לצוות המורים, לנו כרשות מקומית, להנהלת בית הספר, אני חושב. כל אחד מהם, כל אחד מאותם גורמים הבינו שאנחנו בעצם הולכים לשינוי תפיסה מהפכנית שהיא תרים את כל המערכת קדימה.